ערב טוב. קוראים לי אופיר עזרד, עובד בארגון הידברות. תפקיד זה בעצם מנהל את מחלקת הכנסים של ארגון הידברות. כשמדברים על מחלקת הכנסים בארגון הידברות, אז עכשיו אנחנו מסתכלים על מציאות שארגון הידברות זה ארגון מאוד מאוד גדול, הרבה מאוד הפקות, אצטדיונים. וצריך להבין שאנחנו הגענו לשם, זה לא היה ככה. ותאמינו, גם לא הייתה מחלקה של כנסים. אני הגעתי בסביבות 2006, התחלנו לעבוד. זה אני ועוד חבר שלפני כן התנדבנו שנתיים בארגון. הייתה לנו עבודה אחרת והתנדבנו בארגון. וכשאנחנו הגענו, זה היה בעצם דירה שכורה בבני ברק, בבניין שמיועד להריסה, בין 6 ל-8 עובדים. זאת אומרת, זה ארגון הידברות. עכשיו, 6-8 עובדים האלה עשו את הכל. זאת אומרת, הם היו הגרפיקאים, הם היו עורכים, הם היו המחסנאים, הם היו הכותבים של הספרי, הכל. כאילו, אנחנו עשינו פשוט את הכל. אחד הדברים המעניינים שבעצם שאנחנו הגענו לארגון הזה, לארגון הייתה מטרה אחת בלבד. הידברות. אנחנו אמורים להעביר את היהדות בצורה שבה אנחנו קיבלנו אותה מהרב זמיר. ובעצם כל התפקיד של ארגון הידברות היה, זה היה הדפסה של הדיסקים, זה היה מענה טלפוני לשאלות, אבל אני זוכר שתמיד שהיינו מסיים את היום עבודה, היינו לוקחים חבילה של דיסקים, וזה חלק מהיום עבודה שלנו. והיינו נוסעים לבוגרשוב, או ברחוב אלנבי, ופשוט היינו מחלקים דיסקים לאנשים. וזה היה אפילו חלק מהשגרה היומית שלנו. באותה תקופה גם התחלנו לשדר בערוץ המקומי, שזה ערוצי נישה בכבלים, שבאותה תקופה זה נשמע יוקרה, כאילו שאתה רב זמיר כהן והוא מדבר בטלוויזיה, אז אנחנו מאוד מאוד התלהבנו, אז את ההרצאות שהרב זמיר היה מוסר, היינו מצלמים אותם. עכשיו זה לא כמו שאתם מגיעים פה לאולפן ומצלמות ועניינים, הייתה מצלמה בגודל של הבוקסה הזאת, ששני אנשים היו מרימים אותה, היינו מגיעים להרצאה עם הרב זמיר, היינו מצלמים אותו, לוקחים את זה אחרי זה אלינו, ומי שהיה מסדר את הספרים ואת הדיסקים במחסן, הוא גם היה עורך. והוא גם כן היה מתקן את הסאונד, והיינו מכינים קלטות קטנות, והיינו שולחים אותם ברחובות לערוץ המקומי. עכשיו, אנחנו מאוד מאוד התלהבנו, כי זה היה בעצם כמו פריצת דרך כזאת, שפתאום יש רב בטלוויזיה, אבל מהר מאוד התבהר לנו שהרב בטלוויזיה בשעות 1:37 לפנות בוקר. זאת אומרת, אני לא יודע מי ער בשעות האלה. ואת האמת, זו הייתה התפיסה שלנו. מי ער בשעות כאלה שיראה את הרב? כאילו מה, אתם צוחקים עלינו? אבל אחרי שהתחלנו לשדר, פתאום מתחיל לקבל שיחות טלפון. והשיחות טלפון לא מפסיקות להגיע. עכשיו, מדבר אתכם בארגון שאין לו מרכזייה. זאת אומרת, הטלפון זה טלפון קווי. ויש מזכירה שעונה על טלפונים. עכשיו, פתאום מקבלים כל הבוקר שיחות טלפון. זאת אומרת, כל שידור שהיה ב-1:30, 2:30 לפנות בוקר, עשרות טלפונים. באיזשהו שלב באנו לרב זמיר, אמרו, תקשיב, כבוד הרב, הפניות הן מטורפות. אז הוא אומר, שמע, טוב, קודם כל אני מבין עכשיו את הנבואה, הנני שולח רעב לארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי לדבר השם. ואז אתה בעצם מגלה שיש הרבה מאוד אנשים שרוצים לדעת, אבל אין להם איך. ואז עלה סוג של רעיון. בוא, אנחנו, ארגון הידברות, נעשה כנסים. אבל השאלה הראשונה, אני זוכר ששאלנו במשרד של המנכ״ל, של דוד טופיק, זה איך עושים כנס? זאת אומרת, מה זה מורכב? כי אף אחד מאיתנו בחיים לא עושה כנס. אז כל אחד זרק השערות. נראה לי צריך אולם, לא, הגיוני. צריך מרצה, יש לנו, את הרב זמיר, מה עוד צריך? לפרסם, כאילו אנשים צריכים לדעת שיש כנס, סבבה, תרשום לפרסם, אוקיי, מה השלב הבא? צריך להכין גרפיקה. טוב, יש לנו גרפיקאי, שהוא גם כן העורך, שהוא גם כן הסאונד, שהוא גם כן המחסנאי, שהוא גם כן מכין את הקפה, הוא מנקה, בסדר, נמצא לו זמן לעשות גם כן את הגרפיקה. ומה צריך לעשות? לבנות תוכניה. אוקיי, זה לא בעיה, זה היה הדבר הכי קל, כי הרב זמיר, אוקיי, נגמרה תוכניה, השקעה, ויש לנו תוכניה. ואז אני זוכר שאת האירוע הראשון שאנחנו עשינו, זה היה במלון סן בבת ים. התקשרנו לחבר שמכיר חבר שיש לו חבר שלא ישן, שהוא מכיר את בעלה המלון, והוא אמר, שמה, אוקיי, הרב זמיר, אני שמעתי את השם הזה איפשהו, הוא לא מפורסם, מדבר אתכם 14-15 שנה אחורה, אבל שמעתי את זה עכשיו, באותה תקופה בעולם ההרצאות, היה מושג שלא משנה על מה ההרצאה, זה היה תופס. תכניס את המילה קבלה. זאת אומרת, לא משנה מה תגיד לנלווה קבלה, היית ממלא אולם של איזה 150 איש בשקט. זאת אומרת, אם אתה רוצה לפתוח הרצאה, צריך צוח שיניים על פי הקבלה, אז היית מפוצץ אולם. כי אנשים מבינים, בואי, איך אני מצטח שיניים על פי הקבלה? עכשיו, אנחנו לא היינו בכיוון הזה לגמרי, זה סתם היה מהרוסגר, והרב זמיר היה לו הרצאה חדשה, שם האדם על פי הקבלה. עכשיו, זה שם דבר מאוד מאוד מעניין, כאילו, השם של האדם, יש לו משמעות, אין לו משמעות. הרב זמיר עשה הרצאה מושלמת, והוא פרק אותה עם מצגת ושקופיות, ואני אומר לך, זה היה כאילו, אני באותה תקופה רק הכרתי, התחלתי להכיר את הרב זמיר, ופשוט הייתי מרותק, ומה שעוד יותר הפליא אותנו זה כמות האנשים שבאו, זאת אומרת, זה היה עולם של איזה 100 איש, הגיעו איזה 300 איש, לשמוע את שם האדם על פי הקבלה.
ואז אמרנו, אוקיי, בוא נריץ את זה קדימה. עכשיו אמרנו, אוקיי, אנחנו רוצים לעלות את זה קדימה, במלון לא היה כל כך בעיה, כי הייתה לו הגברה מובנית, אבל אם אנחנו רוצים לצאת החוץ, אנחנו צריכים הגברה. אז הגיוני שיהיה לי בוקסה, ואני רוצה גם לשדר סרט תדמית, אז אוקיי, בוא נעשה את זה. ואז נכנס אלינו הרב זמיר, ואמר, תקשיבו, חבר'ה, אני רוצה, יש לי רעיון. אני אומר, רעיון כבוד הרב, אומר, אני רוצה לפתוח ערוץ טלוויזיה. אומר לו, כבוד הרב, אנחנו משדרים כבר בערוץ המקומי, יש לנו רצועה, ברבע לשתיים לפנות בוקר, פריים טיים של חיי הלילה, כאילו מי יכול להתחרות בנו? אומר, לא, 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 אני רוצה ערוץ, ערוץ משלנו. ואז אומר, וואו, כבוד הרב, כאילו, ערוץ? אומר, כן, מה? ואני זוכר שאחד החבר במשרד אמר, מה, הגיוני לגמרי. אומר, אפילו נמלה בדרום אפריקה, יש לה שתי ערוצים, נשאל ג'אוגרפיק ודיסקאברי. אז למה אנחנו לא ערוץ במדינת היהודים, לא תהיה ערוץ יהדות אחד? ואז אמרנו, אוקיי, איך פותרים ערוץ טלוויזיה? ואז דממה. אוקיי, בוא נלך לפוסק הדור. וככה בעצם התחלנו לעבוד על זה, ובדרך הכרנו אנשים מאוד מאוד יקרים שעזרו לנו ותמכו בנו, ותוך כדי זה אנחנו אמרנו, צריכים להכין חומרים, צריך להכין תכנים. עכשיו, בכל המסע הזה שאני אומר לכם, שזה בעצם השלב ההתחלתי, הצימאון להרצאות ולידע בקרב הציבור, הוא חוצה גבולות. זאת אומרת, אנשים התחילו להגיע אלינו למשרדים, אנשים התחילו לעשות טלפונים, והיינו צריכים כבר לפתוח מרכזייה, והיינו צריכים להגדיל את כמות העובדים, כי היה צימאון, ואז כבר אנשים רוצים לקחת חלק, ולאט לאט אתה לוקח עוד עובד, ואתה מזכיר עוד חדר, ואתה עובר לעוד בניין, וככה לאט לאט זה מתקדם, אבל אמרנו, אוקיי, עכשיו, יש אנשים שיושבים ורואים טלוויזיה ברבע לשתיים לפנות בוקר, אבל יש כאלה שלא, והם רוצים. אז אמרו לנו, מתי הם מגיעים? אני זוכר שקיבלנו שיחת טלפון מבחור מראשון. אמרת, תקשיב, אני אגיד לכם את האמת, אני לא מכיר אתכם. ווואלה, את הרב שדיבר, אני גם לא יודע איך קוראים לו אפילו, אבל חזרתי מבילוי, ולא היה לי מה לעשות. אז ישבתי, והתחלתי לחוץ על הכפתור, בשלט. ואומר לך, אני עובר, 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 פתאום אני רואה איזה דמות, רב כזה, חמוד, כאילו, זקן קצר, לבוש יפה, עניבה. אמרתי, וואלה, מה, הגעתי לירדן? כאילו, איזה ערוץ אני? ואז תנו שמה, מדברים בעברית. עכשיו, או, רבנים, טוב, בוא נראה מה הוא יגיד לי עכשיו, מה הוא כבר יכול לחדש לי? הרי אני למדתי בתיכון חרדי, אני יודע הכל. ואז הוא שומע, ואני זוכר שהוא סיפר לנו שהרב דיבר על תורה ומדע ולוחות הטקטונים ונדידת היבשות, והוא אומר, בוא נה, אני תהי בעלם. אז הוא אומר, תקשיב, אני רוצה להביא את הרב הזה אליי. עכשיו, הוא היה גר בראשון, במרכז ראשון, בית כנסת חי תאה, אני לא אשכח את זה, וזה הכנס הראשון שבו ארגון הידברות עושה אותו לבד. אז באמת עשינו גרפיקה, ואני הלכתי לקחת את המודעות מהבית דפוס, ותעלינו אותם בלילה עם סלוטאפ, כאילו עד אני אוכל תולים הודעות, כאילו לא היה מושג, אז דבק, כאילו זה מדביק, והדבקנו, וירד עלינו גשם, ועוד פעם, ואז מישהו חיסה אותנו, ואמרנו, בונה, למה הוא מחסה אותי? מה זה שערוריה הזאתי? אני חייב לדבר חלבים משטרה, הוא חיסה לי את המודעות, זה לא הגיוני. לאט לאט השתכלנו עם הזמן, אבל פרסמנו. ואז מגיעים למקום, ואיזה יהודי אמר לו, תקשיבו, חבר'ה, אני אוהב אתכם. ושמעתי שרוצים לעשות כנסים ואתם צריכים בוקסה? עכשיו באותה תקופה לא יודעת מה זה בוקסה. אמרתי לו, מה? מה אני צריך? אמרתי לו, קודם כל כן, אני צריך, לא יודע מה זה, אבל תביא, שיהיה בקסימום מספרי. אמר לי, בוקסה, אתה יודע, זה המיקרופון, מקבלים לו מיקרופון. אמרתי לו, כן, כן, וואלה, יש לי הרצאה, אני צריך בוקסה. הוא אמר לי, קח בוקסה מתנה. אמרתי לו, סבבה, עכשיו מה אני צריך לחבר לבוקסה? עכשיו זה כבר היגיון בריא, אני צריך מיקרופון, אז אני צריך גם קבל. אז הולכתי לחנות שמוכרת, תקשיב, יש לי בוקסה, אני צריך לחבר למיקרופון. אז הוא אומר לי, בעיה, זה קבל אקסלר, זה מיקרופון, אי אפשר לטעות פה יותר מדי, זה נכנס לפה, זה נכנס לפה, אומרת לו, זה עובד? הוא אומר, כן, זה אמור לעבוד. הוא אומר לי, מה אתה צריך לעשות באירוע? אמרתי, תגיד לך, תאמת, אני צריך מחשב, כאילו, לעשות כמו סרט שאנחנו רוצים להקרין אותו לקהל. אז הוא אומר, תצא גם קבל סאונד. אמרתי לו, יש לך? הוא אומר לי, תתפלא, חנות של סאונד, מן הסתם יש לי. אמרתי, אוקיי, תביא לי. הוא אומר, כמה מטר אתה צריך? תפנק. ואז הוא התחיל להסביר לי תיאוריות הסאונד, אמרו, תקשיב, נשמע, אתה מדבר איתי סינית, אני צריך שקע תקה, ופה זה נגמר. ואז הוא אומר לי, אוקיי, כך, ואז קניתי, היה לנו מחשב נייד שלנו, היה לנו בוקסה, היה לנו סטנד, ושני קבלים ומיקרופון. עכשיו, התחלתי להרכיב את זה, עשינו טסטים, באמת המיקרופון עבד, ואז אני קולט כאילו שלבוקסה יש רק כניסה אחת. אז אמרתי, אז מרגע, איפה הקבל של הסאונד נכנס? וזו שאלה. ואז קשרתי לבחור, אמרתי, תקשיב, אחי, כאילו, הוא אומר לי, מה זאת אומרת, אין לך מיקסר? אמרתי לו, לי, לאמא שלי, יש מה לי בקשר ביני לבין מיקסר? כאילו, אני לא באתי לאפות, אני באתי לעשות כנס, הוא אומר, לא, מיקסר זה כמו קופסת פיקוד, שאתה שולח יצועות, אמרתי לו, אוקיי, הבנתי, בעצם לא הבנתי, אבל נדחה את זה שיחה לאחר מכן, מה אני עושה עכשיו? הוא אומר, תקשיב, זה מאוד פשוט. נכון, יש את הקבל שמחובר לבוקסה? אמרתי לו, כן. הוא אומר, ברגע שאתה רוצה להקרין את הסרט,
תוציא את הכבל של הבוקסה, ותכניס את הכבל של המחשב. אמרתי לו, זה לא נשמע מסובך. אבל אמרתי, רגע, עכשיו, אני, בני לבין עצמי, אני יושב על המחשב. אז מי יחליף את הכבל? אז אמרתי, טוב, אני כבר אמצא מישהו. עכשיו, באותה תקופה שהתאבות הייתה מוציאה כנס, כל המשרד היה יוצא לכנס. זאת אומרת, כל מי שיש לו רכב היה יוצא. כן, הוא מוכרים שם ספרים ודיסקים וחלוקה ומחלקים חומר הסברה, והיה יוצא המנכ״ל ועשה מנכ״ל ויוצאים העובדים. ואז אני מגיע לכנס וכל החבר מגיעים, ואז אמרתי לאחד האנשים שאמרתי לו, תקשיב, אני צריך שברגע שהרב זמיר מסיים לדבר, אתה מוציא את הכבל מהבוקסה ומכניס את הכבל של המחשב. זאת אומרת, אתה מוציא את הכבל של המיקרופון, את הכבל של המחשב. איך שהסרט תדמית מסתיים, אתה מחזיר בחרת את הכבלים שהרב יוכל להמשיך לדבר. הוא אמר לי סבבה. ואז באמת כאילו הגיעו איזה 200 איש הגיעו לאירוע הזה, והרב זמיר מדבר וכולם ככה מרותקים, ואז מראים את הסרט על הרעיון שארגון הדברות רוצה לפתוח ערוץ טלוויזיה. איזה היה מאוד מאוד התרגשות מאוד מאוד גדולה, וראינו את העשייה שלנו וצילנו עם חלקים דיסקים. אז אני זוכר שבסוף הכנס הגיע לאיזה בחור, אמר לי, תגבו, אחי אני בעלם, בוא נע, מי אתם? אמרתי, מה עושה, אנחנו ארגון הדברות העולמי. עכשיו, אז הוא שנשמור לאנשים, כאילו זה כל הארגון. עכשיו, הוא אומר, איפה אתם יושבים? אמרתי, איפה אנחנו יושבים? אתה לא תדע. זה היה מקטל, כאילו, משהו מטורף, עזוב, זה מסועף. הוא אומר לי, תגיד לי, אבל מי אחראי על כל ה... אמרתי, הרב סמיר כהן. הוא אומר לי, לא, מי המנכ״ל? מי המנכ״ל שעושה את כל הדברים האלה? מי המנכ״ל שמוזיל את הארגון הזה קדימה? הוא אומר לי, תגיד לי, מי זה הבן אדם שלקח על עצמו אחריות כזאת לרעיון מטורף להוציא את זה לפועל? אמרתי לו, מה אתה רוצה? אתה רוצה להכיר את המנכ״ל? הוא אומר לי, מה זה אפשרי? אמרתי לו, הוא פה. הוא אומר לי, איפה הוא? אמרתי לו, זה שמחליף את הכבלים. זה המנכ״ל. הוא אומר לי, לא, אני לא אמר לך. אמרתי לו, אחי, כאילו, זה המנכ״ל. הוא אומר לי, למה הוא עושה את זה? הוא מנכ״ל. אמרתי לו, מה זה קשור? אבל זה זיכוי הרבים. אחי, זה ארגון התאבות, אין פה עובדים, אנחנו חבר'ה שעובדים. ובעצם זה היה הקרש קפיצה שלנו לעולם הכנסים. ואז עשינו עוד אירוע בפתח תקווה, וכל העוצמה של הכנסים הסתכמה שבארבע אירועים שעשינו. ואז אני מגיע למשרד, באחד הפעמים, ואני קבל שיחת טלפון. בטלפון, טופיק המנכ״ל שלנו, אומר, אופיר, איפה אתה? אתה אומר, בדרך כלל המשרד. אומר, איך שאתה מגיע, תיכנס לאולפן. בבני ברק היה לנו את המשרדים, והיה לנו איזה חדר קטן עם גרינסקרים, שזה היה נקרא האולפן. זאת אומרת, זה היה בגודל של הבוקסה הזאת, עם קיר ירוק, והיינו מעמידים רב, מצלמים אותו, ואחרי זה בגרפיקה ממלישים רקע. אז הוא תגיע לאולפן, יש לנו פגישה מאוד חשובה עכשיו. אמרתי לו, אוקיי, אני מגיע לשם, ואז ישב שם יהודי מאוד מאוד יקר מבני ברק, שקוראים לו רב פיחס רובן. ופיחס רובן מסתכל עליי ואומר לי, שלום אופיר, שלום רב פיחס, מה שלומך? אמרנו, ברוך השם. הוא אומר, מה אתה עושה היום? אמרתי לו, אני פה. הוא ילד איזה שאתה פה. אמרתי לו, שמה, אני רווק, אני עד מחר פה, אם צריך. כמו שפירו בערך. ואז הוא אומר לי, טוב, תקשיב, אני צריך שתבוא איתי לאצטדיון יד אליהו. אמרתי לו, מה יש באצטדיון יד אליהו? הוא אומר לי, מה זאת אומרת, מה יש? יש כנס ואתה מפיק. אתה אומר, מפיק של מה? הוא אומר לי, של הכנס. אמרתי לו, איזה כנס? הוא אומר לי, ביד אליהו. היד אליהו שאני מכיר זה אצטדיון כדורסל. כאילו, מן הסתם צריך שם יותר מבוקסה, וטופיק לא יוכל להחליף כבלי, כאילו. אומר לי, לא, לא, זה אירוע גדול, 10,000 איש, ואני רשמתי אותך במפיק, המשטרה מחכה לך. עכשיו, זה לא נשמע ידידותי בכלל, כאילו, המשטרה מחכה לך. אז אמרתי לו, אוקיי, טוב, ואז אני אומר פיחס, מה הולך להיות שם? אז הוא אומר, תקשיב, ארגון הדברות, במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה, עוזר להרבה מאוד אנשים. והרבה מאוד מגדולי ישראל מאוד מאוד אוהבים ומעריכים את הפעילות. כי ברוך השם באותה תקופה הידברות הצליחה להגיע למקומות שהיה קשה מאוד להגיע לפני כן. וזה גם בגלל, אני תמיד אומר, זה המסירות נפש של העובדים באותה תקופה. והרבה מאוד אנשים התחילו להכיר אותנו ורצו לעזור לנו. ובאיזשהו שלב, בלי הידיעה שלנו, הידברות הפכה להיות מן כמו סוג של כותל להרבה מאוד אנשים שעולה להם למי לפנות. זה ילך ויתעצם בעתיד, אני מדבר איתכם על צוות שנה 2006-2007, אבל כשאנחנו נתקדם קדימה, אם יהיה לי זמן, אתם תבינו כאילו לאיזה מימדים זה מגיע. ואני זוכר שבאחד הפעמים הרב זמיר כאילו הגיע אלינו למשרדים, הוא אמר לי דבר שאני לא אשכח אותו לעולם. הוא אומר לפיר, תקשיב, אתה נמצא במקום שזה לא רק שליחות. תדע לך שאתה מייצג את היהדות האמיתית. אתה תפגוש הרבה אנשים, אתה תפגוש הרבה חילונים, אתה תפגוש הרבה אנשים
סליחה, שרחוקים מדרך תורה ומצוות, ותדע לך, אתה הקשר היחיד שלהם, לכאן או לכאן. לכן, תכבד אותם, והכי חשוב, סבלנות. כי תדע לך, כל אחד מהם זה יעלום שלא יסולה בפז. ואין לך מושג עד לאיפה הרחוק שברחוקים יכול להגיע. עכשיו אני אמרתי, הבנתי כבוד הרב, אבל מה הקשר? כאילו למה טיפה מלחיץ? אבל בסדר כבוד הרב, כמו תמיד, מה שכבוד הרב אומר זה מה שיהיה. קיבלנו, הבנתי למה הרב התכוון, כי היה בגנת הארוחה יריד שקראו לו אלטרנטיבה. עכשיו, היריד הזה, זה יריד בעצם שמגיעים אליו הרבה מאוד גופים, הרבה מאוד ארגונים, הרבה מאוד אנשים, והם כביכול זה נקרא יריד רוחני, שזה אומר שהיו שם אנשים שתקשרו עם הבורא, אנשים שדיברו עם מלאכים. הייתה, אני זוכר שהייתה לידינו דוכן, הייתה מישהי שהייתה לנו איזו שאלה, אז היא אמרה, סליחה, אני אשאל את המלאך גבריאל? ממש ככה. אמרתי לה, את מי? את המלאך גבריאל, אני פשוט, אני בקשר איתו. אמרתי לו, בחיו גם העיר או כאילו, טלפון? אמרתי לו, לא, אם אתה רוצה, אני אשאל את המלאך גבריאל, ואני אגיד לך תשובה אמיתית. אמרתי לו, לא, תחכי רגע, אני רוצה להטריזור בקטנות. תחכי רגע עם זה. ואז ביקשו מאיתנו לפתוח שם דוכן, מאוד מאוד גדול, של נייצג את היהדות, כאילו, כמו שאנחנו מציגים אותה. אז באמת, קיבלנו דוכן מאוד מאוד גדול, הבאנו הרבה מאוד ספרים, ו... אני זוכר שפה אני נפל לי כאילו למה הרב התכוון, זה היה פשוט משהו מדהים. ואז אני עומד ככה, אני עומד בדוכן, ומגיע אליי איזה מישהי, ומסתכלת עליי, באותה תקופה הרב זמיר הוציא את הספר שיר השירים. היא מסתכלת עליי, והולכת, מסתכלת עליי ככה, ואז היא חוזרת. עכשיו אני עומד בה, אמרתי לה, סליחה גברתי, אני יכול לעזור לך? אז היא אומרת לי, אני לא יודעת אם אני יכולה לספר לך. אמרתי לה, אם את לא יודעת, תשאלי את המלאך מיכאל, הוא פה, כאילו, אם את רוצה. היא אמרה לי, לא, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודעת איך אתם תקבלו את זה. אמרתי לה, תקבל את מה ולמה? ותשמע, אתם אנשים חרדים, ומן הסתם אתם אשר תפסלו, כי אתם חושבים שאתם אליטה, ואתם חושבים שרק אתם מבוטלכם אותה הכל, ואמרתי, וואו, גברתי, אני לא יודע מה את רוצה, כאילו, איך הגעת למקומות האלה? אמרת לי, אני שוקלת. אמרתי לה, בהצלחה. ואז היא אומרת לי, אתה יודע מה? אולי אתה תפתיע אותי. אמרתי לה, אוקיי. אז אני רוצה לספר לך משהו. אמרתי לה, מה? אתה לא יודע מי אני. עכשיו, שבחורה שרחוקה מדרך תורה ומצוות אומרת לך, אתה לא יודע מי אני, אתה באופן אוטומטי מעולה לך בראש, שתגיד שהיא בת של אדמור, נכדה של צדיק נסתר, תזרוק לך שמות משנים קדמוניות, שבאמת אתה תרים גבה ותגיד, וואו, בונה, הוא היה קודש קודשים. כאילו, במזכית. אז זה מה שציפיתי לשמוע. ואז היא אומרת לי, אתה לא יודע מי אני, אין לך מושג מה המעמד שלי, אבל אתה יודע מה, אני אספר לך. אמרתי לה, אוקיי, אני אחד מהאלף נשים של שלמה המלך. עכשיו פה כאילו, אני בדרך, אמרתי לה, אוקיי, אז אומרת לה, אתה רואה, אתה לא מאמין לי, למה אתה חושב שאתה יותר טוב ממני, שבגלל שיש לך כיפה על הראש, אז ברור לה מדבר איתך, אבל לא דבר איתך. אמרתי לה, לא, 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 אני פשוט, אני יש לי רק שאלה קטנה, סליחה, באמת. אמרת לי, מה השאלה? 100,000, איזה מספרת? עכשיו, היא אומרת לי, אני לא יודעת בדיוק, כי זה היה חלום שבחיזיון, אני הגעתי להרגשה מאוד גדולה, שבאמת אני אחת 100,000. עכשיו, אני באותו רגע לא יודע לנפף אותה, לא לנפף אותה, אבל פתאום נזכרתי במה שהרב זמיר אמר לי, אופיר סבלנות, כי אתה מייצג את היהדות, וזה בעצם, זה משפט שמלווה אותנו עד היום. ואז אמרתי לה, אוקיי, אני עובד על המידות כרגע. תמשיכי בבקשה. אז אומרת כאן, אני אחת מהאנשים של, מאלף אנשים של שלמה, ומה יש לך להגיד לזה? עכשיו, אני מסתכל על השולחן, לא יודע מה להגיד לה, אמרתי לה, יש לי, לא תקשיבי, שיר השירים, בעלך כתב, לא תקני, לא נעים, משפחה, אני לא יודע אם יש לו 1,000 עותקים לחלק לכל האנשים, אבל אני אומר, כבר פה. ואז היא אומרת לי, סליחה, מה אתה אומר? אמרתי, שלמה המלך, חיברת שיר השירים. עכשיו, אבל זמיר, עכשיו, שיר השירים. אמרתי, אתה צודק, זה נכון? זה לא פי, אמרתי, תקשיבי, זה לא מסתיים. ספר תהילים, חמיך. תהילים, חמיך כתב ספר. לא כדאי? היא אומרת לי, אתה צודק. אתה צודק, אבל כאילו, אני לא קורא בזה, אמרתי, זה לא יפה. יורה משפחתי, כאילו, חמיר אישה, תגידי לא, זה לא יפה. ואז אומרת, יודע מה, אני אקח גם תהילים. אז הוא שבת גם כן, שושלת במלכות בית דוד, וכל המלכות יהודה, ובסוף היא אמרה לי משפט. במשפט הזה אני סיפרתי לכם את כל הסיפור הזה. היא אומרת, הפתעתם אותי. מסתבר שהחרדים הם לא כל כך גרועים.
אמרתי לה, תודה רבה. במקרה, יש לי סט של תנ"ך, לא סתם. ואז אמרתי, תודה. ואז שחזרתי, נחזור לסיפור של הכנס, אז הרב זמיר התקשר, אמר לי, אמרתי לו, אני התקשרתי לרב זמיר, אתה אמרתי, הוא תקשיב כבוד הרב, זוכר מה שהרב אמר לי, תודה רבה על ההצעה, כי זה באמת עזר. אבל עכשיו קיבלתי אירוע לאירוע מאוד מאוד גדול באצטדיון, אני צריך שהרב ייתן לי ברכה לסייעתא דשמיא. אז הוא אמר לי, בעזרת השם, מה אתה דואג? תכוון לשם שמיים, ומן השמיים ירחמו, שיהיה לך סייעתא דשמיא, הכל אשר תפנה תשכיל ותצליח, ובאמת הכל טוב ויפה. ואז כאילו אני נפגש בפגישה עם המשטרה, אין לנו מושג איך עושים אירוע באצטדיון, הידברות מעולם, לא התקרב לסדר גודל כזה, האירוע הכי גדול זה בוקס הקבל מחשב עם 150 איש, עם הרב זמיר, פתאום אני מקבל משטרה, והיה שם את מדה, והיו שם כל מיני יועצי בטיחות, וכל אחד עכשיו אני יושב וכולם אומרים, או, סוף כל סוף, המפיק הגיע. עכשיו, מפיק, כן, אני המפיק, כן, נעים מאוד, אופירה הזאת, א' א' הפקות, כן, אני יושב. ואז אני יושב, וכל אחד מתחיל לשאול שאלות, כמה אוטובוסים יש, ומתי אתם מגיעים, והקמות, ומהנדסי בטיחות, ואני אומר להם, כן, כן, ודאי, בטח, כן, זאת אומרת, כן, מהנדס בטיחות, כן, בוא, ודאי, בטח שיש מהנדס בטיחות. אוטובוסים, לוח זמני, מסודר, יופיע לכם, הכל. עכשיו, אני עונה תשובות, ואני לא יודע גם מה אני עונה. זאת אומרת, אם מישהו יגיד לי, רגע, זה לא הגיוני, אני אגיד לו, אתה צודק. אתה צודק, זה לא הגיוני, אבל בוא נעשה תשובה אחרת. עכשיו, תאמת, אני אומר לכם, אין לי מושג איך עושים אצטדיון. אבל הדופיק אמר, הבוס אמר, ופרחס רובן כבר שילם על הכל, אז חייב לעשות אירוע. אז אני הולך לפרחס ואני בא להגיד לו, כאילו, כבר הכנתי את עצמי נפשי עצמי מטל, תקשיב פרחס, אולי כדאי שתיקח חברת הפקות, כי אתה משקיע פה הרבה מאוד כסף, אני גם לא יודע, שאלו אותי מה שם האירוע, אז אני אגיד כל מה שבן אדם דתי שהוא נתקע שהוא אומר, ערב התעוררות. טוב, התעוררות למה? צריך להתעורר. המשיח בפתח, כולנו חייבים להתעורר. עכשיו, תאמת, אני זרקתי להם זה, כאילו, היה לי משהו אחר להגיד להם. ואני ראיתי את זה, תאמת באיזה מודעה בדרך, כאילו ערב התעוררות מרגש ומעצים, אז אמרתי, ערב התעוררות. ואז אני חוזר לפרחס, תקשיב, פרחס, זה היה כבר קרוב ל-8-9 בלילה, ופרחס יש לו תמיד מלא אנשים, ואז יש תפילת מנחה, ואחרי זה שיעור וערבית, והוא מוכר, ובסביבות שעה 10 הוא התפנה אליי, החנות ריקה. ואז אני אומר לו, פרחס, היקר, ישמור אותך השם, אני חושב שכדאי שתמצא מישהו אחר שיעשה, אני לא מתנער מאחריות, אבל אני לא יודע איך. ואז הוא מסתכל עליו ואומר לי, מי אמר שצריך לדעת משהו? אמרתי, לא יודע, להפיק אירוע. ותקשיב, נשמע, אנחנו לא פועלים על ככה. ואני רוצה להגיד לך משהו רק, הרבה מאוד עומד מאחורי האירוע הזה. אמרתי לו, מה זאת אומרת הרבה מאוד? הוא אומר, לפי זה לא כנס רגיל. ותאמין לי, מה שאני אומר לך, אתה חייב לעשות את האירוע הזה. כי אני שאלתי ואמרו. אמרתי, את מי שאלת ומה אמרו? הוא אומר, אופיר, היום עכשיו מאוחר, תבוא אליי מחר. טוב, אז חזרתי, מגיע מחר לבני ברק, לחנות של הספרים. בדרך כלל החנות נפתחת בשעה 11, אני הייתי שם בסביבות שעה 9:30, ואני רואה שהחנות כאילו סגורה, דופק, פותחים לי, ואני רואה שפרחס יושב עם עוד בן אדם עם זקן ארוך, ועוד בן אדם, והוא מדבר איתם, ואני ככה מתקרב, ואז הוא אומר להם, הנה זהו, זהו, זהו. בתקום מסתכלים עליי, אומרים לי, או, אשריך, ישר כוח, שתזכה ותעשה, ואני עדיין לא יודע מה אני צריך לזכות ומה אני צריך לעשות. אבל אמרתי, אוקיי, שמשמור אותך, תודה רבה, באמת, תודה רבה, אני מאוד מעריך את זה, והם הולכים, ואני שואל את פרחס, מה זה היה? ואז הוא אומר, תקשיב, הבן אדם עם הזקן הקצר, זה שליח של הרב מרדכי אליהו, נשמתו בגן עדן. והבן אדם עם הזקן הארוך, זה השליח, עכשיו, מה שאני אומר לכם, אני הייתי שם, זה השליח של צדיק מאוד מאוד גדול מטבריה, אף אחד לא יודע איך הוא נראה, כולם יודעים רק את השם שלו, רבי אהרון משה, והוא שולח מכתבים, ורק מי שהמכתב מיועד אליו, יבין מה כתוב. הכתוב, החצי הראשון היה משמאל לימין, החצי השני מימין לשמאל, ומסגרת על כל המכתב. עכשיו, פרחס אמר לי, אתה רואה, תקרא. אמרתי, לקרוא מה? זה אותיות, לא מבין. הוא אומר לי, אז אני אגיד לך מה כתוב. ואז הוא אומר דבר כזה. התקשר אליי הרב מרדכי אליהו. והתקשר אליי הרב דוד בצרי. ואמרו לי, תקשיב פרחס, אתה עושה כנס בתל אביב. הם לא אמרו לי את המקום, אמרו לי בתל אביב. ואתה צריך לעשות הכל, שבדיוק בנקודת חצות אתה אומר 13 מידות של רחמים והרב בצרי הוא החזן האבא. אמרתי לו אוקיי, הוא אומר לי זה מה שאתה צריך לדעת בינתיים. אמרתי לו בסדר, התחלתי לעבוד על האירוע, כמובן ששום דבר לא הסתדר, הכל נתקע לנו בדרך, היו לי מלא ביטולים, אבל מתחילים וזה קשה ברמות על, אני עדיין לא יודע איך מאלתרים, אני לא יודע גם כן למי לפנות, זה היה פשוט טירוף, ואני כל פעם מגיע לפרחס, ואני אומר, תקשיב, פרחס זה מטורף. ואחד הפעמים, אני לא אשכח את זה, אני מגיע לפרחס, פרחס, אני מדבר איתו, פתאום מקבל שיחת טלפון, אני יורד למטה. רץ למטה.
הוא רץ למטה, ואיך שהוא מגיע למטה, הוא נכנס כאילו לרכב, ואז הוא חוזר, ואומר לי, תקשיב, אופיר, זה הרב דוד בצרי, והוא אמר לי, חייב להוציא את האירוע הזה לפועל, למען החיילים, חייב לעזור להם לחזור הביתה. אני כולי צמא מאוד שאני מספר את זה. עכשיו זה מלחיץ, מה, איזה חיילים, מה הביתה? אבל התחלנו לעבוד על האירוע, באמת, הטסנו את האירוע, האירוע יצא לפועל. ואז אני מגיע לפני הכנס, ממש יום לפני, ואז אני רואה את הרב, את פיחס, עם עוד כמה אנשים פותחים מפה. ואז הוא אומר, תקשיב, ארגון הדברות פה בתל אביב, עושים כנס. הרב מודריך אליהו, מערת המכפלה. עוד צדיק מאוד מאוד גדול בירושלים, והוא אומר לי, כל הלם את דבב הנסתרים אצל רבי שמעון. והתפקיד של כולם זה בנקודת חצות, להגיד 13 מידות של רחמים. אמרתי, בסדר, אנחנו, לא, אומר, אופיר, אופיר, מה שיש לך עכשיו סגור, תתכונן כי הכל הולך להתבטל. קח בחשבון, אני יודע את זה, כי הרבה הוא היה מונח על הקו. והוא אומר לי, איך שאתה נשבר, תזכור על משפט אחד שהרב אמר לי. עושה לו מה? חייבים לעזור להם לחזור הביתה. במילים האלה. מגיעים לכנס, טירוף הולך שמה. מגיע נקודת חצות. הרב פרצי תוקע בשופר. 13 מידות של רחמים. זה היה ב-2007, הכנס הזה. ואיכשהו מתחיל לתקוע, פתאום מישהו בקהל מתחיל לפרקס. וכולם צועקים, תקראו למדה, תקראו למדה. והרב פרצי צועק, לא, לא להפסיק, אל תפסיקו, 13 מידות של רחמים. והרב פרצי צורח, והוא תוקע בשופר, ואת יודע, זה מטורף, וזה רעש אדיר, והוא תוקע בשופר. הוציאו את ההוא, כולם ממשיכים להתפלל, האירוע עבר, נגמר הכנס. לוחצים ידיים, חזק וברוך, אתה יודע, אני כבר הייתי מפורק לגמרי ברמות, מגיע הביתה. אני לא יודע כמה זמן עבר מאז, אני לא זוכר בדיוק אם זה ימים או שבועות. פיחס מתקשר אליי. הוא אומר לי, אופיר. אני אומר, מה? אתה זוכר מה שאמרתי לך על הכנס? אמרתי לו, מה? חייבים לעזור להם לחזור הביתה? נכון? אמרתי לו, כן, אני זוכר. ראית חדשות היום? אמרתי לו, לא. למה אתה ראית? מה הקשר בין חיים וחדשות? הוא אומר לו, אני, הביאו לי. טוב, מה קרה? פרף. ואז כאילו אני נכנס לגוגל במשרד, והכותרת הראשית, צהל. פרף זה היה. הפציץ. את הקור בסוריה, כאילו מתוך הפריה, וכל החיילים חזרו הביתה. ואז פיחס אומר לי, זה הסיבה. הכל? בשביל זה. אני באותו רגע, אני באותו רגע הסתכלתי לשמיים, אמיתי. ואמרתי לו, בואו עולם. אני מהתברות. ואני יכול להבטיח לך דבר אחד. ואני אדבר בשם כל הארגון. כל עוד. אתה לא שולח משיח? ידברו, תגיע לכל מקום. ואף יהודי לא ישר מאחור. ומאז, מאותו 2007, הפוגות הכי מטורפות של אצטדיונים בלוחות זמנים לא אפשריים, כנסים, 5 כנסים בשבוע. והזדברות הצליחה להגיע לכל האצטדיונים הכי גדולים בארץ, היינו שם. כל המועדונים הכי גדולים היינו שם. ברוך השם, בסייעתא דשמיא, תורה אנשים שלכאורה על פניו רחוקים מדרך של תורה ומצוות.
אבל אתה רק אומר להם, אני עושה אירוע סליחות במועדון, אין לכם מושג כמה אנשים נרתמים, כמה אנשים רוצים. זה בדיוק כמו שהרב זמיר אמר לנו לפני 14 שנה, תפתח להם את הפתח הקטן, כל יהודי הוא יעלום. הוא יעלום. תוריד לנו קליפה אחת, תוריד לנו קליפה שנייה, למסור נפש למען עם ישראל. ואנחנו רואים את זה בחוש. לסבר לכם את האוזן, 5 כנסים בשבוע, כל ערב צוות אחר יוצא לאירוע. בהצלחות האחרון, סלינה באילת, המועדון 17, כל המועדונים הכי גדולים, הצדונים הכי גדולים, היינו שם, ואני אגיד לכם משהו, היד עדיין נטויה. לספר את מה עבר עלינו ב-14 שנה, ב-20 דקות, זה מטורף, אבל היה חשוב לי להעביר מסר אחד ונקודה אחת, שבעצם מה שהדברות חקקה על לוח ליבה, וחקוק לנו במשרד, וחקוק לנו לאיפה שלא נסתכל, זה אף יהודי לא נשאר מאחור. ולא משנה כמה רחוק הוא נמצא, אנחנו נגיע אליו. וההבטחה שלנו באותו בוקר לבורא עולם, אנחנו מבטיחים לך שאנחנו נעשה הכל, אבל בסופו של דבר, כל עוד זה ביכולות שלנו, הוא יחזור הביתה. ומאז ועד היום, עשרות מאות אלפים של עמנו בית ישראל זכו להתקרב, זכו להתחזק, זכו לחזור לאבא שם השמיים, והכל התחיל משישה אנשים ורעיון. בשם ארגון לדברות, תודה רבה לכם שהקשבתם. נאחל לכם אחלה שבוע.